טוב, אז מה כל חברים כאן, והיום מצ'פוט, כמו שאמרתי, וחבר'ה, לפני שמתחילים, רוצה להגיד לכם כמו דברים מאוד. ואם אני לא טועה, אתמול אמרתי שהיום אני אצלם אימפריה ישראלית, אבל בגלל שאני רוצה לצלם היום סקואד בסטרס, וסקואד בסטרס ייקח לי גם את כל הסוללה, וגם המפרט הטבע שלי רותח, אז אני או אצלם ביום ראשון, או שאני איכשהו אסדר את זה היום. אז כן חבר'ה, זה כבר זו ללמוד כמו שאמרתי, וגם אחד מהסיבות למה אני לא רואה לנו סקואד כנראה לא יהיה לו מפרס רט, אפילו שאמרתי היא לא כמו סקואד בסטרס או מצ'פוט, שגם שניהם פשוט המשחק שאני מצלם. האימפריה הישראלית זה משחק צד, זה משחק צד, לא טוב, לא ככה זה סדרת צד שלא מקבל, פעם אחרונה לא קיבלה כזה הרבה צפיות, אז אני פחות אומר אוקיי, אני חייב לצלם את זה עכשיו. שתבינו מי זה? אני לא זוכר. ג'רארד ברקאם, ג'רארד 96. אוקיי, סבבה כבר. פעם זו מאוד חבר'ה, מאוד להגיע ל-620 סאבים. בואו ננסה להגיע בסוף השנה ל-700 סאבים. זה מטרה גדולה, אבל הוכחנו שאתם יכולים, הוכחנו. אני יודע מה, אני אומר את זה פעמיים חבר'ה, כי אני חושב על דבר אחר להגיד, נגיד אני בא עכשיו להגיד, הוכחנו שאני יכול, באתי להגיד בהתחלה שאני יכול, באתי להגיד שאתם יכולים, הראיתם שאתם יכולים, אז אני אשכח את זה, פשוט לא אגיד כלום. סתם אני אמשיך. הוכחנו חבר'ה ששנינו יכולים. גם אני יכול לציין סרטונים, אני יכול להתפתח הרבה. ואתם הוכחתם שאתם יכולים להיות מפתיעים. כן, ככה. טוב חבר'ה, כמו שאמרתי. אתם עוד לא אמרתי את זה. עוד מעט חבר'ה, אני מסיים בית ספר. מחר מתחיל היורו, אגב חבר'ה, אני לא יודע אם היורו משודר באיזשהו טלוויזיה, לא מצאתי. אני יודע שאני יכול לחפש, ובדקתי באפליקציה. כולם כנראה יודעים איפה זה. מי שמכיר ספורט באיכות גבוהה, ממליץ לראות, אז אני אותו אפליקציה 365 סקורר, לא יודע. רוצה להגיד כדורגל, אבל איך שאומרים באמריקה. סוקר. כן, בדיוק. תראה, אין לי מה להגיד יותר מדי. זה יצא לך פעמון. קח את זה, והקלף יהיה שוער טוב, או קישור, אני יודע שיקח שוער. ושימה היום 2 אייקונים, 9 מדינות שונות, 11 גלפים שונים ו98 כימיה. לפי דעתי זה שווה, אבל קשה. בוא נראה כאן. אני רוצה קינג קיין, אפילו שזה די עכשיו זה הורס לי פשוט את המשימה, אבל אני אחליף את קינג קיין. אוקיי, זה כבר טוב. בלי דופים, אני אקח את זה. חבר'ה, אני אהבתי גריליש לא נראה לי, אם אני לא טועה, גריליש לא בקבוצה של אנגליה ביורו. אם אני לא טועה, נראה לי. והוא קיבל קלף יורו. אני לא אומר שבגלל שיש לו קלף יורו, הוא צריך להיות ביורו. אבל אתם מבינים מה אני אומר עכשיו חבר'ה, הוא לא בסרק נראה לי ביורו. אני אקח אותו. מה עוד צריך לעשות? אוקיי, הקלפים זה רק גולד רר וטוץ. בסדר. אוקיי, CDM. לא יקבל פול כימיה. אבל זה מספיק טוב. בום. פאו. עדיין צריך חלוץ, אבל זה לא משנה כלום. סמקר. אוקיי, צריך עוד מדינה אחת. בסדר, בוא נמשיך. זנתי, אין כאן, אין ארגנטינאים. אני יכול לקחת צ'יקי את הקרון לבס, אבל זה לא יעזור לי, אז אני אקח זנתי. סיימתי, זה הקל. עכשיו תנו לי אהלנד קלאץ'. תנו לי אהלנד קלאץ'. טוב, לא יצא כאן אהלנד. אולי, ואולי לא.
אולי, ואולי גם לא. כזה טוב. ואולי גם לא. טוב, אני אקח את... נתלבט בין סומר לזאתי. שניהם לא ייכנסו בקבוצה, אבל... תמיד טוב בחירה, שיהיה לי, תמיד טוב. אני אקח סומר. אני אקח רגיל לכם לסייג אותה כמה שיותר גבוה. מה קרה? נכון, לחסתי ונדייק. טוב ששמתי לב לזה. עכשיו עדיין תחזור לכאן. שבעצם עדיף שזה ככה, כן. וכרגע נצלג באותה כמה שיותר גבוה שרק אפשר. וארי קיין, קינג קיין, תחזור למעלה בחלוץ. אם אני אעשה ככה. אז ככה. ואז ככה. אוקיי, עדיין פול כימיה. אוקיי, בסדר, בקרון סיימתי, זהו, לא אין לי מה לשנות עוד. אפשר לעשות ככה, עדיין יש פול כימיה. מתי לא יהיה פול כימיה? יודע מה? שיהיה עדיין שיהיה פול כימיה. יש אוברול 88, הכי נמוך כאן. אין עוד, כאילו אין עוד, זהו. אולי הגנה יש אוברולים יותר גבוהים, אני ארד מהכימיה, נכון? כן. שים את זה כאן, לכאן. בום. פאו. כן, בוא נחזיר אותה. אפילו שאפשר לעשות ככה. ככה. This a big brain moment. מה פשוט הייתי יכול לשים את רוברטסון, בעצם לא. רציתי להגיד הייתי יכול לשים כאן את רוברטסון, אבל זה לא הכי גבוה שרק אפשר. זה מספיק טוב. אוקיי, יש משהו שינויים אחרונים? לא, אין כלום. אתמול נגמר, אני זוכר שאתמול נגמר 1-0, כי הכותרת הייתה, זה יחכה למחר. ואתם יודעים מה, אולי יחכה לעוד כמה ימים, הגמר, נכתילו אם אני נצח, ציטקו, אז אני בגמר. אם אני לא טועה, אני ניחשתי שקולומביה תהיה נגדי. כן, זוכר. ונראה מי יצא כאן, קבוצה די בסדר, די. בסדר. 3, 2, 1, המשחק מתחיל. ומשחק בית. כן, בית. ובינתיים, הנה קווין דה ברוינה 1-0. גול ריס ג'יימס. לא ג'יימס, לא יודע איך קוראים לה. ריס ג'יימס לא. ארלינג הלנד בצד השני. ל-1-1, 1-1 מגיע. אתמול הוא לא יכול לעשות את זה. אבל קווין דה ברוינה ל-2-1. 2-1 יחכה למחר. או, שלו. מה? והמשחק בינתיים. תיקו, זה עוזר לנו. ליאונל, מסי, נכנס. מסי ל-2-1 מהפך, לא יהיה עכשיו. עכשיו בעיטה חופשית לישראל של ארי קיין, קינג קיין. 2-1, ה-2 הגיע. 3-1, וולקאם, צמד קינג קיין. באמת, רציתי שזה יהיה עוד פעם ארי קיין. אבל אין, כן. קווין דה ברוינה 4-1. אני מארח פה 4, לא, זה לא טוב. אני רואה פה 4-1, לא. אולי ארי קיין צריך להשלים 3 שער. אבל הוא כן מקבל צהוב. אבל הפעם, טוב, אני הולך לאמצע. בבקשה, ארי קיין, תודה רבה, ארי קיין, קינג קיין. ועכשיו 3 שער לקינג קיין. ארי קיין. אגב חבר'ה, אני רוצה לשאול אתכם שאלה רגע. האם זה ארי קיין קיבל את הנעל הזהב בבונדסליגה, הוא הבקיע אחרי 4 גביעים? מה? לא, דווקא זה לא הגיוני. אני כי יש לי יותר תארים ממנו, יש לי 2 מדליות. אחת של ניר, בסדר. יש לי יותר ממנו. השאלה חבר'ה, אם זה נחשב שהוא השיג גביע, נעל הזהב, אם זה נחשב או לא, לא יודע. אם כן זה, אני לא מראה, זה דווקא מרגיש מוזר שהוא לא השיג את זה עד עכשיו. אבל בסדר, אם יהיה כאן 4-1, נכון? אם יהיה כאן גול, ליאונל מסי יחמיץ. 3-1 בינתיים. עכשיו אולי, אוקיי, זה מי זאתי? עכשיו טיפ ממני,
קחו שמות שאתם מכירים, אין שמות שאתם לא, יש שמות שאתם לא מכירים, אז תלכו עליהם. אוקיי, שוטינג דיפנדינג. כן חבר'ה, המשחק הזה ייגמר 3-1. אוקיי, פציעה, דימה, אני עושה את הפציעה הזאת בכוונה עכשיו. אני עושה חילוף. יודעים מה עוד חילוף. נגמר המשחק, שחקו בדיוק לשנייה אחת. והגמר יחכה. זהו, זה הכותרת. כי לא לעשות ספוילרים, טוב טעיתי דווקא. טעיתי מנגדי, וכן, אני כותרת. תמיד שמתי לב חבר'ה, תמיד אומר, אוקיי, הכותרת תהיה זה, בסוף הכותרת לא זה. למה כאן שוכח? וזה Team of the Week שלא חשוב, כי אין הרבה שחקנים כבר, כל לא יוצא Team of the Week בכלל. אם אני לא טועה, בפיפה אני לא יודע. כאן אני לא מקבל Team of the Week, לפי דעתי יש פרומו יותר חשוב מ-Team of the Week עכשיו. בקורן גם נגמר השנה, אז אין Team of the Week. נגמר השנה. כמו אתמול, אני פשוט אפתח ישר את החפשות הגדולות. תימן, לא. צריך זמן. על חבילה של הרבה קוינס. קח עוד רגע. עכשיו את זה, אני חושב שיצא לי שחקן 90 כאן. Team of the Week, אני אסקיפ. שיהיה 87. עוד הפעם, זה Team of the Week. עוד הפעם זאתי. ויניסיוס ג'וניור. יאללה, נפתח את זה כי יש את הקלפים האלה. נשיג. ריצ'רליסון, כאן נראה לי. לא, אין קלפים חדשים. נשיג, יופים. לא כאן, לכאן. כמו אתמול, שהיה לי 94 נראה לי, רגיל, ו94 מיוחד. שזה ליטרלי, לא חשוב כלום, לא שונה כלום. נו באמת, לא מאמין. פאולו דיבאלה, טוץ. כולם זה רק אני. לא, מי זה? זה דייביס. הוא לא קיבל 94? מסי. טוב אז חבר'ה, זה הסוף האסון שלנו, משכחו רק פעמון. נתראה פעם הבאה, ויאללה ביי.